סוד הקסם העתיק, קסם מספר 5. הוא בעצם הקסם האחרון שחותם את ערכת הקסמים הזאת שאתם קיבלתם. ואני מקווה שעד עכשיו התאמנתם, ועוד קצת התאמנתם. כי מאוד מאוד חשוב, כמו שהסברתי קודם, לא לרוץ ולעשות את הקסמים מיד, אלא קודם לעבוד עליהם, להתאמן מול מראה, להתאמן מול אנשים שאתם מכירים, ורק אחר כך להוציא את הקסם החוצה. אז הגענו לקסם האחרון, ובקסם האחרון אני רוצה להציג בפניכם סדרה של 3, מספר 3, ובואו נעבור רגע על הצורות. יש לנו הראשון הוא טלטן, השני הוא פיק, השלישי הוא יהלום, והרביעי הוא לב. הסדרה הזאת של 3 יכולה להשתנות בערכה שקיבלתם, יכול להיות שזה יהיה 3, יכול להיות שזה יהיה 10, אס, 2 וכו' וכו'. זה לא משנה, העיקרון הוא אותו עיקרון. אתם מציגים סדרה מושלמת ולוקחים את הקלפים שקיבלתם בנוסף לחבילה הזאת ומניחים את הסדרה על גבי הקלפים למעלה. מהדקים יפה יפה ויש לנו חבילה מודקת יפה בין האצבעות. לוקחים את הקלף הראשון, 3 הראשון, ומכניסים אותו איפשהו כאן למטה. אחריו, הקלף הבא נכנס גם איפשהו באמצע, לא משנה איפה שתכניסו אותו, העיקר שייכנס ביניהם. אותו דבר לגבי הקלף השלישי, גם כן נכנס איפשהו בין הקלפים. והקלף הרביעי ייכנס גם אפשר בחלק הטיפה יותר למעלה. ועכשיו הסדרה של 3 למעשה הלכה לאיבוד בין כל הקלפים שנמצאים כאן. אבל כיוון שאתם קוסמים וגם אני אלמד אתכם את הסוד הכי גדול איך להקפיץ אותם בחזרה. לוקחים את מקל הקסמים. מה זה היה? 3, נכון? אז בואו נעשה 3. 1, 2, 3. בואו נראה מה למעשה מתקבל. סדרת 3 הסתדרה בחזרה וקפצה 3, 3, 3 ו-3. אין שום בעיה למסור את הקלפים האלה לבדיקה, כי ברור שתמיד מישהו יבוא ויגיד יש לכם עוד סדרה כזאת, זה בטח נמצא למעלה, למטה, באמצע וכו'. תנו להם את הקלפים לבדיקה, הם לא ימצאו את הסוד אף פעם, משום שהקלפים שנמצאים כאן שונים לגמרי, ורק 3 האלה נמצאים כאן. אז איך בעצם זה עובד? יש פה עיקרון מאוד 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 פשוט. אני לא משתמש רק בקלפים האלו. בנוסף לקלפים האלו, אני מכין מראש עוד 1, 2, 3, 4, ובקלפים האלו אני למעשה אשתמש כדי להטעות את הקהל. אני אסביר למה אני מתכוון. ניקח עוד פעם, 1, 2, 3, 4, נסדר אותם יפה יפה לערימה, ניקח את סדרת 3 שלנו ונניח אותם מעל הקלפים. כלומר בצורה הבאה, 3 כאן, הקלפים האחרים נמצאים כאן, אנחנו מסדרים אותם אחד מעל גבי השני בצורה של מזכירה לנו מאוד מאוד סולם, רואים את הצורה הזאת, ולמעשה מה שקורה כאן כרגע, יש לנו אם אנחנו מעדקים אותם טוב טוב ומחזיקים אותם נכון בין האצבעות, הקהל רואה רק את הסדרה הזאת ולא יראה את הקלפים שמסתתרים כאן מאחורנית, מאחורי הקלפים האלה. מה שנשאר לנו לעשות זה בעצם להציג את הקלפים, לקחת את הקלפים האחרים שיש לנו כאן, להניח אותם למעלה, להדק יפה ולהתחיל בעשיית הקסם. להסביר לקהל שהקלף הראשון, 3 הראשון, נכנס למטה, זה בעצם לא 3, זה קלף רגיל, הוא נכנס למטה. באמת להכניס אותו איפה שרוצים. אותו דבר לגבי 3 השני, כאילו, שזה בעצם לא 3, הוא ייכנס גם כאן. אותו דבר לגבי הקלף השלישי, שזה גם לא 3, זה משהו אחר לגמרי, הכנו את זה מראש,
והקלף האחרון, שהוא שלוש, אבל הוא לא באמת שלוש, כי הוא קלף אחר לגמרי, הוא ייכנס כאן איפשהו באמצע. צריך לשים לב לא להכניס את זה יותר מדי למעלה, שזה באמת לא יתערבב עם מה שנמצא כאן. כי אחרי שהכנסנו את ארבעת הקלפים המזויפים, סדרת השלוש שלנו תמיד תישאר למעלה. אחת, שתיים, שלוש וארבע. והנה כל הסדרה חזרה בחזרה, והיא מסודרת למקום. זהו, אנחנו למעשה הגענו לסיום הלימודים בערכה הזאת. שוב אני מזכיר שכל הקסמים שלמדנו בכלל צריכים לשנן, להתאמן, לעבוד עליהם ולא לרוץ מיד ולעשות אותם. הכי טוב זה להתאמן מול מראה, אחר כך להתאמן מול מישהו שמכירים, לשמוע מה יש לו להגיד, קצת הערות, לנסות לתקן, ובסוף ללכת ולהציג את זה מול מי שרוצים. תשמרו את הסודות לעצמכם וזה יהיה נהדר. אז אנחנו נתראה בערכה הבאה, בפעם הבאה, ועד אז להתראות ובהצלחה.